ת׳ דף קמ׳ בי זשוי מתחיל בסוף הדף האחרון, תחילת פרק נויטל. אומרת המשנה, נויטל לא דומס בנוי ואבן ביודוי. יש לו ילד קטן, הוא מסתובב עם אבן ביד, האבן היא מוקצה. מותר לו להרים את בנו על ידיו. כמובן אומר ראשי מדובר בחצר, לא בשוסורבים, שם אסור לטלטל. וראשי אומר, ולא ימרינן למטלטל אבן, זה לא נחשב טלטול לאבן, ככה גימור הבינה בהתחלה, עוד מעט נראה. גם מותר וקלקולו ואבן בשויחו. מותר לטלטל כלכלה סל שיש בתוכה אבן, עוד מעט נראה בגימורי. ומטלטלין תרומות מיו עם הטאוירו ועם החולין. יש סל שיש בתוכו תרומות מיו שהיא מוקצה, ויש בסל גם תרומה טהורה שהיא לא מוקצה, או שיש בסל חולין שהם לא מוקצה, המותר ביחד לטלטל את הכל כמו שנראה בגימורי. רבי יהודו אומר עוד הלכה, אף מעלין אסמדומו באחד ומיו. ההלכה היא, אם טרומה התערבה עם חולין, מדרבנון הטרומה לא בטלה ברוב, אלא דווקא אם יש מאה פעמים כפול מה זאת אומרת, אם שאו של טרומה נפלה ל-99 שאו של חולין, הכל מקבל דין של טרומה מותרת רק לכויאנים. אבל אם נפלה שאו טרומה למאו שאו של חולין, היא בטלה, הטרומה. אבל צריך לקחת, להרים מהמאה ואחת שאה שלפנינו, שאה אחת, והיא תרומה. אז מותר להרים זאת בשבת, וזה לא נחשב למתקן, כן, והגימורה תבער. אומרת הגימורה, עומר רובה, הגימורה מביאה ממרה של רובה לעניין טלטול בו שוסוואבים, כדי להקשות עליו ממשנתנו. מה אומר רובה? אוי צי תינוי חי וכיס תולוי בצווארי, אדם שהוציא בשבת משוסיוכל לשוסוואבים, או להפך, תינוק חי שכיס ארנק תלוי על צווארו, חייב משום כיס. עוד מעט הגימורת עובר. הוציא תינוק מייס וכיס תודו לבית סבורי? פוטר. שואלת הגימורת, תינוק חיי וכיס תודו לבית סבורי? חיי משום כיס. על זה הוא חייב, כי הוא הוציא כיס מושהו סיוכד ושוסראבים. למה רק בגלל הכיס? ולחייב נמי משום תינוק? עונה הגימורי רובה כרבי נוסס ויראלי. דה אומר למדנו בפרק המצניע, חי נויסה עשה עצמוי. ממילא על טלטול התינוק, על הוצאת התינוק מרשות לרשות, הוא פטור? כי הוא חי, לא יססה עצמוי, אבל על הכיס הוא חייב. למעשה שם ראינו שרוב אומר שחכומים מודים לרב נוסון באודום, הם נחלקו רק אם בבעל חי, בבהמה, בחיה, בעוף, אומרים חי נו יססה עצמוי. אומרים הראשונים, יש עוד הרבה ראשונים, שהגימורה אמרה כרב נוסון, כרב נוסון אומר זאת מפורש, אבל אין אוכל נעמה, חכומים מודים לו בזה. שואלת הגימורה, אם כך, למה על הכיס הוא כן חייב? וליבו תל כיס לגבי תינוק. ייבטל על התינוק, וממילא ייפטר על שניהם. מי לא יתנן וכי לא שנינו שם בפרק המצניע. אדם שהוציא עשה חי במיתו. פה טורף על המיתו. על החי הוא פטור, כי חי לא עשה עצמו, וגם על המיתה הוא פטור, שהמיתו לו לוי. עונה מורה, מיתו לגבי חי מבט ללאי, כי היא משמשת את האדם שעליה. כיס לגבי תינוק, לא היא מבט ללאי. הכיס נשאר חשוב בפני עצמו, ולכן על הכיס הוא חייב. מה אמרו בהלכה השנייה? תינוי מס הוא הוציא בכיס תולו לבית סבורוי פוטור. למה? ולחיים משום טינויק הוא הוציא כאן תינוק מת. עונה גימורן רובק הרב שמען סביר עליה דומה למדנו שם בפרק המצניע כל מלוכו שהנצריכו לגופו פוטור עליהו ושם שנינו שמת הוצאת מת מרשות לרשות היא מלוכו שצריך לגופו היה מעדיף שבכלל לא ימות ומילא הוא פטור עליה. ומה עם הכיס? אומר רש"י, וכיס שהיה תלוי בצווארו, לשחק בו, לכן תלו לו את זה, אגב מרורי, אגב הצער של האב שבנו מת, מבטלה לגבי תינוק שמס, ולא חושיב ליה אישייטה. הראשונים מוסיפים, הוא הולך לגבור אותו ביחד עם הכיס, ולכן הכיס טפל לתינוק, ועל התינוק הוא פטור, זה ברור שיציר לגופו, וגם על הכיס הוא פטור. עכשיו שואלת הגימורי על רוב ממשנתנו. מה למדנו במשנתנן? נויטל אודומס בנוי. והוא אבן ביודוי. אז הגימורה הבינה שההיתר הוא, אפילו שהאבן היא מוקצה, כי כשאני מרים תינוק, אני לא מרים את האבן שבידו, אני מרים תינוק. את האבן התינוק מחזיק, אז זה לא נחשב לטלטול מוקצה. אם כך, גם כשאני מוציא לרשוסורבים תינוק. התינוק מחזיק כיס על צווארו, אז זה לא נחשב שאני הוצאתי מרשוסורבים כיס, אני הוצאתי תינוק. והתינוק, הוא הוציא את הכיס, על התינוק אני פטור כי חיינו איסס עצמוי, אז גם על הכיס אני אהיה פטור, ולמה רוב הם מחייב? או נהג עם הורה. באמת לא זו כוונת המשנה. אדם שמטלטל תינוק, שהתינוק מחזיק משהו ביד, זה נחשב שהוא, שהוא מטלטל גם את מה שביד התינוק. ובכל אופן התירו ליטול את בנו והאבן בידו? לא בכל אופן באמת התירו, התירו זאת באופן מסוים. אמר דה בי רבי ינאי, בתינוק שיש לו יגיעגוין על אוביב. אומר רש"י שאם לא יתלנו יכלה. הוא בוכה ורואים שהוא יכלה. ולא יעמידו טלטול, שלא בידיים, נכון זה נחשב לטלטול אבל לא בידיים, במקום סכנה. ואף אגב דלאו סכנת נפש גמורה, אלא סכנת חולי. שואלת הגימורי, אי יוחי, אם התירו כאן טלטול מוקצה כיוון שיש כאן סכנת חולי? מה עיר יהיה אבן? אפילו דינו נאמה, אפילו אם יהיה דינר ביד התינוק, אם מותר להרים אותו. הלום או מהרובה, לא ישונו במשנתנו שמותר להרים תינוק שבידו אבן, אלא אבן. אבו דינור, אם יש בידו דינר אם יש בידו מטבע כסף, מטבע זהב, אסור. למה? עונה גימורי, אבן, אי נוף לו לא לא יעשה אבו אלי סויה אין חשש שאם היא תיפול מיד התינוק, הוא ירים זאת. לכן התירו לו לטלטל את הבן. דינור, אי נוף לו, אם זה ייפול מיד התינוק, עושה אבוי לעשויה, ולכן אסרו להחזיק תינוק של דינר בידו. אומר רש"י, לאו משום טלטול לדינאר, דאפילו לא חזור בידו את התינוק, והתינוק מעלר ברגליו, עושר לרובי. דיל מנופי לדינר, ועושה לעשויה, וכיוון לאו סקונס נפשי, לא ישארו בי טלטל. הסטויסס מסביר כך, בקושיית הגימורה, הגימורה הבינה, אם התירו טלטול מוקצה, לא מובן למה. לא התירו שדינר בידו. אם ההיתר של המשנה הוא כיוון שאני מחזיק את התינוק, זה לא נחשב שאני מטלטל את האבן שבידו, אז אני יכול להבין, באבן התירו בדינר אסרו, שמא הדינר ייפול והוא יבוא להרים זאת. אבל אם התירו טלטל מוקצה, אז מה אכפת לך שהוא בסוף ירים את הדינר? הרי התירו טלטל מוקצה. וזה הגימור העונה, נכון שהתירו טלטל מוקצה, אבל זה לא כסכונה סופו, זה רק סכונה סחויני. התירו טלטל מוקצה שלא בידיים. אני מטלטל בוקצה, אבל לא ישירות. אבל אם יש חשש שאני אבוא לטלטל זאת ישירות, אני ארים את הדינר שיפול מיד התינוק, את זה אסרו. טניק אבסי דה רובי, שכשאדם מחזיק אדם אחר, והאדם השני, המוחזק, הוא מחזיק משהו בידו, זה נחשב שהתחתון, זה שמחזיק את העליון, נחשב כמטלטל גם את הדברים שביד העליון. איפה רואים זאת בברייסה? המויצי, נראה שוס הרבים, קיילוב, מקופולים ומנוחים על כסייפוי. הוא יוצא לרשוסו רבים על כתפו, הוא מנח איזה בגד מקופל. או שהוא יוצא בסנדולוב סוף ביודו, הוא מחזיק זאת ביד. לא שהסנדלים הוא לבוש בהם והטבעות, לא באצבעותיו, חייב. אבל ואם הוא יומלובוש, בן אדם שיוצא לרשוסו רבים עם מלבושיו, שהוא לבוש בהם, עם טבעת על אצבעותיו, פוטו. ממשיכה ברייסה, אמוי ציודום וקיילוב אולוב. אדם ש... מחזיק אדם על כתפיו או בידיו, ויוצא איתו לשוסראבי. והאדם הזה לבוש בבגדיו, וסנדולוב ברגלוב, זה האדם העליון. ותבויסוב ביודוי, אומר רש"י, לא כמו שכתוב מקודם ביודוי, ביודוי על אצבעותיו, פוטור. למה הוא פטור? על האדם הוא פטור, כי חיינו יסס עצמוי. על בגדיו הוא פטור, כי הם טפלים, הם בטלים אל האדם. אבל דווקא שהכליו עליו את הבוטר בידיו, ואילו הציון כמו איש שאין, אבל אם אדם יישא אדם, שהאדם הנישא העליון מחזיק בידיו את כליו, חייב על כליו. רואים כאן כמו רובה, שכשאני מחזיק אדם ואדם מחזיק משהו, זה נחשב שאני מטלטל את הדבר שביד האדם שאני נושא. מה למדנו בהמשך המשנה? מותר לטלטל כלכלו ואוהב הם בסויכו. שואלת הגימורן למה? והמאי תהב כלכלו בוסס לדוברוסה, יש בה אבן שהיא מוקצה, אז גם הכלכלה מות... אסורה בטלטול כי היא בסיס למוקצה. או מרא בברברכון אמר רבי יחנון, או כבכלכלו מלאו פי רויססקינן. יש בה פירות, שהם יותר חשובים מהאבן, ולכן הכלכלה עיקר נעשית בסיס לפירות. האבן מטלטלת, אומר רש"י, אגב כלי הוא פירות, שהם דברים המותרים. שואלת הגימורי, אם יש אפשרות לנער את האבן, צריך לנער אותה. רק אם אין אפשרות מותר לטלטל הכל ביחד. אם כך, ולהשדינו לפרק, ונישדל לאבן, וננקטינו בידיים. שייקח את כל הסל, יהפוך אותו, הפירות והאבן הכל ייפול, ואז הוא יאסוף חזרת הפירות בידיו, ויחזירם לכלכלה, וכך הוא יטלטל את הכלכלה בלי האבן. למה אתה מתיר לו לטלטל את האבן עד לשולחן, שם הוא רוצה לאכול את הפירות או משהו כזה? או נהג עם מורקת הרבי לא, אמר אב, כמו שהוא התערץ לאלון עוד מעט נראה, שמדובר בפיירויס אמיתנפין. או חנם מדובר בפיירויס אמיתנפין, אומר רש"י, בפירות מבושלים ורקין מאוד, כגון תאנים ותותים וענבים, שאם ישליכם לארץ יטנפו, אי אפשר לשטוף אותם, הם רכים מדי, לכן מקום כזה הפסד. הוא לא צריך לטרוח, הוא יכול לטלטל את האבן, אגב הפירות והכלכלה. שואלת הגימורי ולנעירו נעורי, שנער בתוך הסל את הפירות עד שהאבן תהיה בצד, ואז הוא ינער רק את האבן החוצה, ויוכל לקחת את הפירות בעצמם בלי האבן. עומר רבי חי ברש אמר אובן מדובר פה באופן אחר אוכבא בקלקולו פחוס אסקינן יש חור בשוליים או בדופן של הקלקולו דאבן גופו נסס דויפן לקלקולו האבן סותמת שם את החור אכן מותר לטלטל זאת. מה למדנו בהמשך מטלטל עם טרומו טמאיו עם הטוירו ביחד או עם חולין ביחד. עומר רב חיסדל לא ישונו אלא שטהוירו למטו וטמאיו למעלו יש פירות של טרומו טוירו למטה ועליהם פירות של טרומו טמאיו התרומות טוירו לא נטמא הטמאו כי זה רק שלישי או שהם לא הוכשרו לקבל טומא. בכזה אופן אין לו אפשרות לקחת את הטוירו בלבד. אז, והוא רוצה לאכול שם את הפירות, אז מותר לו לטלטל את כל הכלכלה ביחד עם הפירות של התרומות טמאו שהן הוקצה. הוא מגיע לשולחן ואז הוא מנער את כל הפירות על השולחן ולוקח את הטרומות טוירו ואותה הוא אוכל. אבל טוירו למעלו בכלכלה וטמאו למטו. שוקי לו לטוירו, אסור לו לטלטל את התרומות טמאו, אפילו שלא מטלטל זאת לעצמו, אלא ייקח את הפירות הטהורים שמונחים מלמעלה, ושוב יקלט טמאו וישאיר את הטמאו במקומה. שואלת את הגימור, וכי טוירו למטו נאמה ליש דינו, שיהפוך את הכלכלה וישפוך את כל הפירות במקום, ולנקטינו ויאסוף רק את התרומות טוירו, ואותה הוא ייקח לשולחן. למה אתה מטלטל לו לטלטל את הכל? או אמרה לא אמרה, כמו שהזכרנו מקודם, ופי רויס מייס ומקשה הגימור על רב חיסדה למדנו בברייסם וטלטל עם תרומות עם הטוהירו ועם החולין, עם אחד משניהם. בין שטוהירו וטמיו למטו, בין שטמיו למעלה וטוהירו למטו. טיוב של הרב חיסדה שהוא אומר שההיתר הוא דווקא עם התרומות טמיו למעלה. עונה הגימוריה עומר לא חרב חיסדה. ניסן גופי. משנתנו מדברת שהטלטול של הכלכלו זה לצורך אכילת הפירות של התרום טוהירו, או לצורך אכילת פירות החולין. ואז אומרים לו אם התרומות מעלה אין לך אפשרות לנער כי זה פירות המתענפים. מותר לך לטלטל את הכל עד השולחן ושם להפוך ולאכול את הפירות הטהורים. אבל אם התרומה הטהורה מונחת למעלה, למה תטלטל את הכל? תאסוף את התרומה הטהורה ואותה לבד תיקח לשולחן. ברייסה שמתירה בכל אופן לצורך מקוימוי. הוא מסלק מכאן את הכלכלה כי הוא צריך כאן לפנות את המקום. לצורך פינוי המקום? מותר לטלטל את כל הכלכלה, כי אם הוא יהפוך כאן את הסל, ה... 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 או שהוא יאסוף מכאן את התרומות האירו, זה לא יעזור לו, הוא צריך לפנות את המקום. ולפנות את המקום מותר לו, לו כיוון שהוא מטלטל את המוקצה יחד עם התרומות האירו, שהיא זה... הכלכל właści... הבסיס לתרומות האירו, שהיא יותר חשובה, ואגב זה הוא מטלטל את התרומות טמאו, שהיא טפלה לתרומות האירו, לכן מותר. שואלת הגימורי, מה ידויך כדרב חיסדה לאוק ממס ניסן לצורך גופוי? מה ידחיק את רב חיסדה שמשנתנו מדברת שהוא מטלטל את הכלכלה לצורך אכילת הפירות ולכן הוא מעמיד את המשנה דווקא שהתרומות טמי או למעלה. שיעמיד את המשנה שהוא מטלטל את לצורך מקוימו כמו שהברייסה מדברת ואז לא צריך להעמיד את המשנה דווקא שהתרומות טוירו למטה הוא עדיין שהתרומות טוירו למעלה. עומר מאס ניסקא כבוסי דייקה שמדברים באופן שהוא מטלטל לצרר גוף הפירות. דקוטונס סייפה במשנה הבאה בעמוד בייז, מויס של הקר, אדם ששכח מעות על קר, מנער עשה קר ואומר רבי ברכון ורבי יחנון, לא שונו, אלו לצרר גוף, אז הוא צריך לנער כאן במקום. אבל לצרר מקום, אם הוא רוצה לסלק מכאן את הקר, מטלטלוי את הקר, ואוה דנרלוב עם הכסף למקום אחר. ומי דה סיפו הוא מכך שהמשנה הבאה מדברת את צור גופוי, הרי שנאמה לצור גופוי? שהוא צריך את הפירות לאכול אותם. לכן בהכרח להעמיד את המשנה שהתרומות הוירו מונחת למטה ותרומות מי או מעליה, ואין אפשרות לנער כי מדובר בפירוס המטנפין, ולכן מותר לו לטלטל את כל הכלכלה על השולחן, ושם לשפוך את הכל כדי לאכול את התרומו, את הוירו או את החולין. מה למדו בהמשך חמיש נרבי ידועים אמר אף מה מאלינס המדומו באיכות דמיו. שואל את הגימור רבעה מהי למה מותר לעשות זאת או קומא תקם. כמו שחז"ל אסרו פירות תבל להפריש מהם טרומס ומייסרס כי זה נראה כאילו הוא מתקן את הפירות עד עכשיו הפירות היו אסורים באכילה ועכשיו הם אותרו באכילה אז אסרו זאת מנרבו נון כדי שלבוא לעשות תיקון על ידי מלאכה אז גם כאן לפני שמסירים את השאור של טרומה כל המאה ואחת שאור אסורים באכילה אז הוא מתקן עונגי מורה, רבי יהודה כרבי אליעזר סבירה לי, דה אומר טרומה בעיני מחסה. השאור שצריך להפריש אותה והיא נעשה טרומה, היא מונחת בפני עצמה, ולכן הפרשתה אינה נחשבת כתיקון. איפה רואים שכך סובר רב לזרד אתנן? שאו טרומה שנופלו לפוכס ממיום. למשל, שאו טרומה שנפלה לשישים שאו חולים. ונתבעו, הכל נהיה דימוע, הכל נאסר כמו טרומה, כי אין מאה כנגד השאור. עכשיו יש כאן 61 סאו שאו, ונופל מן המדומה שאה אחת ל-60 אחר, חולין אחרים. רב לזור אימה מדמאס כתרומאז ודאי, וגם ה-60 האחרים נהיים מדומואים. ואחר חומים או אין המדומה מדמיה אלא לפי חשב. אומר אשי כפי שהרשש מתקן, זאת אומרת יש לי כאן שישים חולין ואחד של תרומה, אז כל שאו שנופלת מכאן רואים שיש לה 60 חלקי חולין, וחלק אחד, 1 חלקי 61 הוא תרומה. ולכן שזה נופל למקום אחר של חולין, צריך שיהיה בחולין 100 פעמים כפול חלק אחד מ-61. לפי רב לזר לא. אז רואים שרב לזר סובר שהסאות של תרומה מונחת בפני עצמה, ולכן לאיפה שזה נופל היא אוסרת. אז לכן הסרטן איננה נחשבת כתיקון, כך סובר רב יהודה. דוחה גימורי איברא דשמס ללחומרי, להחמיר הוא אומר. זה כמו תרומה זוודאי, כל מה שנופל מה-61 אבל לכולי משמשלי? לכולי שלא נחשיב את המעלה כמתקן בשבת? מי אומר? אלו עודו עומר, רבי יהודה אמר כרב שמן, כדתנן, שאו תרומה שנופלו לו למיו. יש מאה כפול השאו, אז הכל נו אותר. אבל צריך להגביה משאו ממנה ולעשות אותה לתרומה. ולא יספיק להגביה, עד שנופלה חרס. למאה ואחד נפלה עוד שאו של תרומה. הרי זו אסורו. ורב שמען מתיר. אז מה המחלוקת? הגימור הבינה שרב שמען מתיר כי השאו של תרומה כאילו מונחת בפני עצמה, והאחרונה שנופלת, הש... השאה השנייה שנופלת, נופלת שוב למאה של חולין, כי התרומה עומדת בפני עצמה, ולכן הסרתה בשבת אינה עכשיו מתקמת העגל. רב שמען הרי אומר גם לקולה. דוחה הגימור ומאי? דיל מאוסם באוקם מפליגה. לטענקמא סובה אף על גב דנופלו בזה החזה, כמאן דנופל בבסחס אם היו נופלים שני הסוב ביחד למהו חולין. ודאי שהם היו אוסרים, כמאן דנופל ובסחס דומה. והוא לחמשי נופלו, והוא לחמשי נופלו. על כל סובה יש לה רק חמישים חולין, לכן הם אוסרים. ורב שמעון סובה, כמה קמאי בו תהיל במיו. אפילו שצריך להסיר את הסאו, אבל למעשה בינתיים זה יתבטל. ויש לי כאן מאה ואחד שהם מותרים. והוא עכשיו נופלת עוד סאו. בוטל מביא מביאה אחד, יש מאה ואחד חולין כנגדה. לכן היא בית אבל באמת, מדרבנון צריך להסיר שאור, באופן הזה, באופן שרב שמע מדבר, צריך להסיר שתי שאור. והסרת השאור, העלאת השאור, נחשבת כתיקן. למה מותר לעשות זאת בשבת? אלו מסיקה הגימורי, רב יהודה, ודאומה כרב שמע בן אלוזו. דתעני רב שמע בן אלוזו רמר, נויסן עינו בצד זה, ואויכל בצד אחר. הוא לא חייב להסיר את השאור כדי לאכול. נפלה השאור של טרומל למאה השאור של חולין. הוא יכול להחליט ביניו, משם אני אסיר עוד מעט את השאור, ובינתיים לאכול מהצד השני. כך גם רבי יהודה סובר, וממילא מותר גם להסיר זאת בשבת את השאור, כי הוא לא נחשב כמתקן. שואל את הגימור, מי סובה לכבוסי? סי? וכי רב שיר סובר כרבי יהודה, את אומרת כל אחד סובר כמו השני, והוא מפלג פולי גילוייה. רבי שמעון אלוזו הרי חולק עליו, דתניה. רבי יהודו אמר, מה, לנסמד דומא באכות דמיו בשבת, כדי שאוכל לאכול את הפירות. רבי שמעון לא רואים מאוד, לא. אפשר להתיר לו לאכול את הפירות, באופן שלא יצטרך לעלות ואז הוא יראה כמתקן. נו יסנאנו בצד זה, ואו יאכל מצד אחר, במוצאי שבת הוא יסיר את הסוש שהוא שם עיניים עליה. עונה הגימורה, דרבי יהודה עדיפה מדרבי שמעון אלוזו, הוא מקל יותר ממנו. זאת אומרת, הוא סובר בעיקרון כמו רבי שמעון אלוזו. שמותר לאכול את, השיאות, את החולין לפני שמסירים מזה את השאור שצריכים לעשות אותה לתרומה על ידי שהוא נותן ענה בצד זה ואוכל מצד אחר. עכשיו רבי יהודה ממשיך ואומר אם יש אפשרות לאכול את הפירות האלו בשבת אז הסרת השאור אינה נחשבת כתיקון. מתי אומרים שזה נחשב כתיקון? שזה מתיר את הפירות לאכילה. אבל אם יש אפשרות לאכול גם לפני זה, על ידי שנותן ענה בצד זה ואוכל מצד אחר, אז הסרת השאו אינה נחשבת כתיקון. ממילא, מותר להסיר את השאו גם בשבת. אומרת המשנה, או אבן שעל פי חובס הוא שכח אבן על חבית בשבת, או רוצה לשתות יין בשבת מהחבית, האבן היא מוקצה. מטו על צידו ומטה את החבית על צידה, והיא נופלס. זה טלטול, זה ניעור, טלטול מן הצד, ומותר לעשות זאת לצורך דובור המוטו. אויסו בין החוויוס, והוא לא רוצה לעטות כאן את החבית, כי האבן תיפול על חבית אחרת, היא יכולה לשבור אותה. יש כאן היתר של טלטול גמור מן הצד, לא רק ניעור. מגביה את החבית עם האבן שעליה, והולך, מסלק את החבית מבין החביות, ושם במקום שהוא מגיע מקום ריק, הוא מעט על צידו ואינוי פלס, האבן. אותו דבר מויס שעל הקר, הוא שכח אותם, מנער סקר ואינוי פלויס, וכך הוא יכול להשתמש בקר. אוי סולובלי שלשס על הקר, דרך אגב מדברים כאן על ניקוי של קר, אם יש על הקר שום דבר הוא אמר רש"י כגון רוק הוצאה, מקנכו בסמרטוט. אבל לשפוך על זה מים אסור, סתם קר עשוי מבגד ובגד שריעתו היא כיבוסו, עצם הרטבתו במים נחשבת לכיבוס. אבל אם הקר הייתה של אור, ואור אפילו שהוא אור רך אומר רש"י, בדרך כלל קר עשוי מאור רך, אור רך שייר בו קיבוס, ולכן לשפשף אותו, לכבס אותו ממש אסור בשבת. אבל נו יסנימו לו מים עד שתכלה, כי באור, אפילו באור רך, לא אומרים שריעתו, זהו קיבוסו, ולכן מותר לשפוך מים עד שתכלה הלישלשת, כל זמן שהוא לא מקסקס, הוא לא מכבס בידיים את האור. עומר אבו נאמר אב, לא ישנו שמותר להטות את החבית, להפיל את האבן, אלא בשכיח. שוך, שכח את האבן על החבית, אבל במניח בכוונה, הוא רצה שבין השמשות האבן תהיה על החבית, נעשה בוסיס לדובר עושר והחבית עצמה נהיית בוקצה. אויסא בן החבית זה חולו. שואלת הגימור, אימן תענה? דקוליך דאיכא איסורי בהתירה. יש כאן לפנינו היתר, החבית, ויש כאן לפנינו אבן שאיסור. בהתירה תרחינן, באיסורי לא התרחינן. טורחים. לה, לה, להטות את ההיתר, להתעסק עם ההיתר להפיל את האבן, ולא טורחים באיסור, לא מתירים לו לתפוס את האבן ולהסיר אותה. אומר רבי בר בר אמר רבי יחנון, רבון שימבוין בן גמליאלי. דתנן, למדנו הבויר קיטניס ביום טב, אדם שרוצה לברור את הקיטניות מהפסולת שלהם ביום טב. בשם היו אמרים ביום טב גם אסור לברור בדיוק כמו בשבת, מלאכס בוירר לא הותרה משום מריח לנפש, ממילא מותר לו לברור כמו בשבת. בוירר. אורך, אוכל ואויכל. מותר לו לברור את האוכל מתוך הפסולת וגם המוסיפים הראשונים צריך לעשות זאת סמוך לסעודה וצריך לעשות זאת בידיו רק באופן זה מותר לו. ובסילול האימרים מלאכת בוירר אותרה משום אויכל נפש וממילא בוירר כדארכוי הוא מסיר את הפסולת ומניח את האוכל אם הוא רוצה אם ככה דרך ביום חול. בחיקוי יכול לעשות זאת הוא מניח בחק וכך הוא בורר ובתמחוי בכלי כזה גדול שמנערים את הקטניות ומתבררות. ותניה, עומר רבי שמע גמליאל, הוא חולק על התלה של המשנה, הוא בא לומר כך. לא בכל אופן מתירים בסילל להסיר את הפסולת מתוך האוכל ביום תו. באמת דבר מאמורים שהאוכל מרובה על הפסולס. ואז אם הוא יטרח להסיר את האוכל, הטרחה תהיה מרובה. אבל פסולס מרובה על האוכל. דברי הכל גם בסילל מודים. בוירר אויכל, אסור לא להתעסק עם הפסולת, אלא להתעסק עם האוכל שבו יש פחות טרחה. מסביר הרמב"ן, שלמעשה שם, כשהוא מסיר את הפסולת מתוך האוכל, באופן שהפסולת היא מועטה, האוכל מרובה על הפסולת, אז יש כאן בריירה, שזה בסילם עתירים ביום טב, כמובן בשבת אסור. אבל יש כאן גם טלטול של מוקצה, הפסולת היא מוקצה. בכל אופן אומרים שמותר להסיר את הפסולת, כי זה לא נחשב כטלטול מוקצה, אלא, אלא זה נחשב כתיקון אוכל. אם כן, גם כאן, במשנתנו, אז אסור להתעסק עם הסרת האבן שהיא מוקצה, כיוון שבמשנתנו פחות טרחה לנער את החבית, מאשר לתפוס את האבן בידיים, עוד מעט הגימורת תבער. זה הכל לפי רב שמי גמליאל, אבל לפי חכומים, לפי המישנה, לפי התנא של המישנה, לא כמו רב שמי גמליאל, שבכל אופן מתירים ביסילל להתעסק עם הפסולת שהיא מוקצה, והם לא מצריכים להסיר את האוכל מהפסולת, אלא מתירים להסיר את הפסולת מאוכל, אפילו שהפסולת מרובה ויש בזה יותר טרחה, אז נכון שבשבת אסור משום בוירו, אבל שמגיע כאן לחבית עם אבן, שאין כאן איסור של בוירו, אז כמו שם מתירים להסיר את הפסולת. וזה לא נחשב כטלטול מוקצה, אלא כתיקון אוכל, אז גם כאן יהיה מותר להסיר את האבן, שזה נחשב כתיקון היין לשתייתו, ולא כטלטול מוקצה. אלא משנתנו כרב שמגמליאל. שואלת הגימורל, למה לפי רב שמגמליאל כן צריך לנער, זאת אומרת, לעטות את החבית ולא להתעסק עם האבן? ואוכד יחיו יחל מרובה על הפסוילס דומה, הרי כאן, מה פחות טרחה? פחות טרחה לקח את האבן ולהסיר אותה. לא להטות את החבית, זה יותר אותך. אז גם רב שמי גמליאלה צריך להתיר, להסיר את האבן, מאשר, עדיף זה, מאשר יצטרך לטרוח ולהטות את החבית. עונה גימורי, אוכן נמי, כי איבן דיבוי למישקל, לאי משתקי ליין, עד דשוקי לא. לאבן הבך מוחק, כפסוילס מרובו אלאויכל דומה. מסביר רש"י, כיוון די בואי למישקל לכוליין אם הוא יצא לקחת את כל היין מן החבית, לאי משתקי ליין שבשוליה עד עדשו כאילו מגבלו לחוביס. כי הפסוילס מרובה דומה. די ביטחי לוסוי למאגבלו לחוביס, סוף סוף מבואי להגבואי טו לחוביס. אי לכוכבי מפיש בתירכה נכון שאת היין שבראש החבית יותר קל לו להסיר את האבן, ולקחת יין. אבל בסוף הוא יצטרך גם לעטות את החבית כדי לשפוך את היין שבתחתית. אז למה להתיר לו גם להתעסק עם האבן וגם להתעסק בהטיית החבית? ודאי שהוא צריך לעטות את החבית וכך להפיל את האבן וממילא קר גם לשפוך את היין מהחבית כדי לשתות. זה הכל רב שם גמליאל. שכיוון שההתעסקות באוכל יותר קלה הוא צריך להתעסק עם הדבר, דבר היתר. אבל לפי הטענה של המשנה גם באופן זה עדיף שיתעסק עם האבן ש... זה יותר, יותר, יותר דרך כך לעשות, כמו שם אומרים, מותר להסיר את הפסולת אפילו שטריכה יותר מרובה, אז גם כאן, אפילו שטריכה יותר מרובה להסיר את האבן, יותר לו גם להסיר את האבן. למדנו <קל> ממישנו יסובינו בינו חביוס מגביה, הביאה הגימור ברייסה שמרחיבה קצת את מה שלמדנו במשנה. תעני רבי איסוי אימו איסו החביוס מונח אז באויצו, וסביבה עוד חביות, אוי שאיו כלי זכוכיס מנוחין תחתיהו, שמלולים להישבר. אם הוא יטה שם את האבן והאבן תיפול עליהם, מגביה את החבית למקום אחר. ושם הוא מעטו על צידו, והיא והאבן נופלת, ולא יתן למנו מהחבית מה שצריך לו, ומחזירו את החבית למקום עמו. מה למדנו? מויש של הקר מנער את הקר מהמעות ושוכב על הקר. עומר אף חיה ברעש אמר רב לו, ישונו אלו בשויחייך, הוא שכח את המעות על הקר. אבל מניח בכוונה. הוא רצה שבכניסת השבת המראות יהיו על הכר נעשה בוסס לדובר אוסר והכר עצמו ומוקצה. הוא מוקצה. אומר רבי ברוך הוא אמר רבי יוחנן מה שלמדנו בעמוד א' לא אישרנו שהוא צריך לנער את הכר כאן במקומו אלא לצור גופוי שרוצה לשכב על הכר. אבל לצורך מקום הוא צריך לפנות את המקום. מטלטלו את הכר ואוידון לולוב כי זה טילטל מן הצד לצורך דובר המוטר מותר וכן תון אחי ברב מדיפתי לא אישרנו אלא לצור גופוי אז הוא צריך לנער כאן במקום, אבל צריך מקוימוי, מטלטלוי ואוידון אולוב. עד כאן דף קמ"ב.